הערב הזה יוקדש לשירים של היוצר אריק איינשטיין. הוא להקת נויה, היא אחת הלהקות הייצוגיות של העיר קריית אתא. שירים מהעשורים השונים של המדינה שלנו. להקת קולות, להקת הנוער הייצוגית של קריית אתא. להקת פאוזה. מאוד מאוד שמח להרפות, בעיקר בקריית אתא. שזה העיר בה לא גדלתי, אבל שותפי אבי גרייניק, זאת העיר שלו. היינו מסתובבים פה בבית שלו בקריית אתא.